היות שנכחתי במיטה פה שניים בחיי, אז אני בדרך כלל הבן אדם שיושב בשורה מאחורה משחק בטלפון. אני מודה שעל פי רוב אני לבוש יותר יפה מהאיש הספציפי שמשחק בטלפון, אז אני אנסה לעשות את הטריקים הרגילים שלי שכן יקשיבו לי ולא כולם יהיו בטלפון. אז בואו נעשה כזה דבר, כל מי ששומע אותי שיגיד אני. מעולה, אז יש כאלה שהרימו יד ולא אמרו אני, אז בואו נעשה את זה שוב, נשחק את המשחק שוב. זה לא משחק מורכב, אני מבטיח. כל מי ששומע אותי שיגיד אני. מעולה, על הכיפק. לי קוראים אגם, רפאלי פרדיאן. באתי לדבר על קודינג קונבנשנס. אני אספר לכם שכשהגשתי את ההרצאה הזאת למיטאפ אחר, בהקשר אחר, אז אמרו לי, אתה הולך לדבר על כנסים? אז אני רוצה לדבר על קונבנציות קוד, והיה הרבה שיחה על איך אני משנה את השם של ההרצאה הזאת ככה שזה יתאים. קצת עליי, אני עובד בארמי סקיוריטי. מישהו קרא את החדשות עלינו היום? על הכיפק. אז אני ממליץ לכם איך לקרוא בכלכליסט. אני לא יכול להגיד שום דבר רשמי, אבל על פי פרסומים לא זרים, קרה כל מיני דברים מעניינים איתנו היום. אתה רוצה לתת ספוילרים לקהל? אתה רוצה להגיד בכמה? משהו עצום, אני לא זוכר. בוא, תן איזה כזה הערכה כללית. לא, בסדר. טוב, תלכו בכלכליסט, יש לינק במצגת. אני מאוד מאוד שמח היום סביב הסיפור הזה, אני מצב רוח נהדר. אנחנו עושים סייבר סקיוריטי בעולם של IoT, אני בפרט מגיע מהקבוצת אפליקיישן שם, ואנחנו מגייסים להכל, בפרט פייטוניסטים, ועל כן אני פה. אני גם מתנדב בסדנה לידע ציבורי, בני שדיבר לפניי, אנחנו חברים ותיקים שם, שזאת עמותה ישראלית שמתעסקת בשקיפות שלטונית, ובקוד פתוח וכאלה, ואני עושה עוד כל מיני שטויות. אבל, תכלס לא... אני לא יודעת את זה. באמת? כאילו במיטאפ... אבל זאת אומרת שהמיטאפ הזה קיים 10 שנים? כן, 10-11 שנים. אוקיי, אז זה, there you go, אוקיי. כל יום לומדים משהו חדש, אבל לא באתי לדבר על כל הדברים הנהדרים שאני עושה, אלא על הבעיות שיש לי, קרי גורמים לחוסר שפיות נפשית. החברה שאני עובד בה, הקודבייס שלה גדל. אני הצטרפתי ביוני של 17, אבל בינואר של 18 היה לנו בערך 40,000 שורות קוד, ובינואר 19 התווספו לנו 10,000 שורות, שזה כאילו מהלך די מגניב, ואז בשנה מאז הכפלנו ועוד קצת את כמות הקוד שלנו, וכאילו אנחנו רק הולכים לגדול עוד יותר. הדבר השני שגדל זה כמות המפתחים שעובדים על הדבר הזה, זה 3 ו-5, והיום אנחנו כבר 15, ויש כבר בן אדם 16 שעוד שנייה חותם, אז כאילו הייתי צריך בלייב להחליט אם אני מעדכן את המצגת או לא. מפה נמצא בצוות שבשנה האחרונה הכפיל את עצמו, שיגיד אני, אז בוא נעשה את המשחק הזה שוב, אוקיי? עשינו את זה כבר קודם, תרגלתי, חשבתי שזה יעבוד. כל מי שנמצא בצוות שבשנה האחרונה הכפיל את עצמו, שיגיד אני. אני נתתי הגדרה שמאפשרת לכולם להשתתף. והיעד מבחינתי בקונבנציות של קוד זה להגיע למקום הזה, להגיע למצב שכל פיסת קוד במערכת, אני יכול לקרוא אותה כאילו אני כתבתי אותה, או כאילו אתה כתבת אותה, גם אם הצטרפת לחברה הרבה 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 אחרי שהיא נכתבה. זה יעד סופר שאפתני. עכשיו נעשה את זה ברמת יד, כי אני אופתע אם מישהו פה הרים את היד, ואני לא רוצה כזה שקט מביך. יש פה מישהו שיכול לחתום על האמירה הזאת, על הקוד בייס שהוא עובד עליו, ושצוות שלו יותר משלושה אנשים. אני לא מופתע, כל הקוד בייסים שאני עבדתי עליהם, זה היה המצב שלהם, זה צרה צרורה, זה בלגן, אבל זה מה שאנחנו מכוונים אליו, וכל מה שאני הולך לדבר הוא לאור המטרה הזאת. זאת אומרת, מבחינתי זה עוזר לקבל החלטות בסיפור הזה של קודינג רליביליטי. מישהו מוציא את הטלפון בשורה הזה? נו נו נו! יופי. אז בוא נדבר על מה יש לכם להרוויח מזה, שתוכלו לקרוא כל שורת קוד וזה יהיה טוב, ואז כאילו לא תצטרכו את בטלפון, וכאילו אני אתן לכם מתנות. אז קודם כל, כל אחד יוכל לקחת חופש. זה יעד שהוא די סביר וכדאי, כאילו בגדול אני רוצה לקחת חופש. אני לקחת חופש, אבל מתקשרים אליך. סבבה, כל אחד יוכל לקחת חופש ולא מתקשרים אליו. זה משהו כאילו שהייתי רוצה, והוא לא קורה. ואחת הסיבות שהוא לא קורה זה שיש קוד שרק אני יכול לקרוא אותו ורק אני מכיר אותו, וזה פשוט כאילו מתנה. עוד דבר זה שבמהלך האונבורדינג אני לא צריך להסביר איך הקוד עובד, אלא אני יכול להתרכז במוצר. מפה היה לו כזה הצטרף לחברה, חוות החוויה שהצטרף לחברה, ואחרי שנה פתאום הוא הבין מה המוצר שלו עושה. מפה שחוות החוויה הזאת שיגיד אני. אוקיי, יופי, אז בוא נעשה עוד פעם במשחק, לא צריך להרים יד, רק להגיד אני, סבבה? זה קל. וכל מיני דברים כאלה של רובסטנס ומודולריות וטסטים, זה חשוב, זה חשוב, פשוט תמיד בסיטואציות האלה, מדברים על זה לפניי, ידברו על זה אחריי, וכאילו אני רוצה להיות, להגיד דברים אחרים. אז הסכמנו על מה אנחנו רוצים לעשות, ולמה זה חשוב, ולמה לכם זה כדאי, או לאנשים שעובדים איתכם זה כדאי, כאילו מה רוצים לתפור מי.
אז קודם כל, ESLint או PyLint, או איזה שפה שאתם לא עובדים איתה, שאתם משתמשים בה, כאילו, תכתבו את זה בה. המצגת הזאת נכתבה עבור JavaScript, ועשיתי לה שיפטים לפייתון. אז יש בה עוד כזה תופעות קטנות של JavaScript. סתם מסקרנות, מי מכיר FTMTW? כלום, אוקיי? אז אתם מוזמינים לגגל, עכשיו זה הזמן להוציא את הטלפונים, עכשיו, כולם. אבל רגע ברצינות, כאילו PyLint זה אחלה תשובה, אבל זה לא מספיק טוב. אז קודם כל, אני אומר, sort like it's your job. עכשיו, המילה like, אני שונא אותה באנגלית, אני חושב שכאילו אמריקאים משתמשים בה הרבה יותר מדי, כמעט מקבילה למילה בעברית כאילו, שמשתמשים בה לא באמת במשמעות שלה, אלא בתור מין דרך לקחת אוויר. אני חושב שזה אשכרה העבודה של מי שמתכנת, לעשות sorting לדברים. אז הנה מהם, זו דוגמה מעולה, לאין שיעור יותר קל לקרוא את האחד בצד ימין, על פני זה, מבולגן, לא ברור, למשל, למה נגיד pre-POC ו-post-POC לא נמצאים אחד ליד השני. אם אני רוצה להוסיף עליו אחד, אני יודע איפה הוא נמצא, אם אני רוצה לבדוק אם אחד האלמנטים נמצא שם, אני יודע איפה לחפש אותו. בין ימים גדולים זה עוד יותר חמור, בין ימים שהם מורכבים זה עוד יותר חמור, במודולים ארוכים זה בעיה הזאת מחמירה. למילה sort יש שתי משמעויות. משמעות אחת היא למיין לפי סדר, ומשמעות שנייה היא לקבל דברים ולחלק אותם לקבוצות. זה שתי משמעויות, הן דומות, אבל הן לאו דווקא, כאילו יכול להיות סדר שאחד הוא קודם והשני הוא אחר, אלא לחלק לקבוצות. אז sorting, גם במשמעות של לחלק לקבוצות, מפה משתמש בחלוקה הזאת של אימפורטים אצלו בחברה, שיגיד אני, מעולה, יופי, צירנתם יד, וזה כזה לאט, הספקנו. אז אני חושב שזה סופר סופר חשוב. מפה בחברה שלו האימפורטים הם סופר מבולגנים, שיגיד אני. אוקיי, יופי, כמה אנשים שהיו כנים והרבה מאוד שקרנים. אבל דברים אחרים שאפשר למיין אותם, מתודות, אפשר למיין לפי סדר, אפשר לשים את הפרייבטים בסוף, יש כל מיני טריקים. אני לא נשוי למיון מסוים, זאת אומרת, אצלנו יש מיון מסוים, אבל אני לא אדבוקט של מיון מסוג מסוים, אבל שיהיה מיון. שוב, חזרה למה הייתה המטרה המקורית שלנו, שכשאני אוכל לקרוא כל פיסת קוד, כאילו אני כתבתי אותה. אז אם יהיה מיון שאני יודע שמשתמשים בו, אני אוכל לקרוא את הקוד הזה יותר טוב. דיקשנריז שהם קונפיגים, קונסטים, פונקציות, כל מיני כיופים כאלה. אנקדוטה, הסלייד הזה איננו סורטד, ואף אחד לא צעק עליי ואמר, יא מניאק, ולמה אתה משקר וכאלה. משהו מצחיק. אין לי ספק שאף אחד לא חשב את זה בלב. אני אגיד לך למה. כי בזה של JavaScript, זה השני, אני כבר לא זוכר מה הוא היה, אבל הוא היה כאילו משהו עוד יותר מופגן, הוא היה כזה התחיל ב-V או משהו, ועדיין אף אחד לא אמר על זה כלום. אז זה עוד קצת כאילו, יש מצב שחשבו את זה ולא אמרו כלום. פה ה-C וה-F זה די ממויין, אני יודע. דבר שני שאני חושב שחשוב לעשות, זה לחזור על עצמנו. זה לעשות את אותו דבר שוב ושוב ושוב. עכשיו, זה כאילו נוגד את הרעיון הדרי בפיתוח, don't repeat yourself, ובכל זאת, יש דברים שאפשר לחזור עליהם, וזה לא חטא לסיפור הזה של הדרי. אז one-linerים, מי שפה עשה one-liner, מתישהו בחייו, שהוא גאה בו, שיגיד אני, אחד. אף אחד, כן, אין מצב שאין יותר אנשים, בוא נעשה את זה יותר לאט. מי שעשה פה one-liner שהוא גאה בו, שיגיד אני. מעולה, אני שמח. מי פה לקח one-liner ואמר, אף שאני גאה בו, אני הולך לכתוב את זה ככה שמישהו אחר גם יוכל לקרוא את זה. שיגיד אני. אני. מעולה. אז זה one-liner, הוא סופר ארוך ומעצבן וכעוס. יש הרצאה מעולה של האיש שכתב את list comprehension, על איך לדעתו צריך לכתוב list comprehensionים. אני סופר מסכים עם כל מילה שהוא אומר שם, אבל שוב, מה שתחליטו מקובל עליי, כל עוד אתם חוזרים על זה. אז זה קצת יותר טוב, זאת אומרת, לפרק את זה לשתי שורות, וזה עוד יותר טוב, לפרק את זה לשלוש שורות, ואז ממש הכי טוב. הכי טוב, זה לדעתי לעשות את זה פעמיים, כאילו, פעם אחת חלוקה אחת, פעם שנייה חלוקה שלישית, אבל זה הכי טוב כאילו בגדול, ואז אתם יכולים לקרוא, ולא צריך כאילו פונט קטן. סליחה, מה? למה לעשות list comprehension? אתה שואל שאלה מצוינת, שהיא עניינה קשורה להרצאה, אז אני אומר, השאלות מתחלקות לארבע, שאלות טובות, שאני יודעת התשובה עליהן, שאלות מצוינות, שיש לי שקף עליהן, שאלות מעולות, שהשקף הבא הוא התשובה לשאלה שלך, ושאלות שלא קשורות, אז נפלת לקטגוריה מספר ארבע, מזל טוב, ואנחנו פשוט ננהל את הדיון הזה אחר כך. מקובל עליך? לא, אבל תודה. הנה קצת JavaScript, אז נגיד אנחנו משתמשים בחבילה שנקראת Lodash, מי שמכם כתב בJavaScript כנראה שהוא ישתמש בLodash, אז אני ממליץ בחום שאת כל המניפולציות לעשות בתוך Lodash, זה כאילו המקבילה של הוואן-ליינרים של פייתון, ולא להתחיל להשתמש בכל מיני לוגיקות אחרות. הסיבה לזה היא שברגע שמתרגלים לקרוא את זה, מצפים לזה, ונהיים עוד יותר טובים בזה וקוראים את זה עוד יותר מהר, ויש
בגדול דרך אחת לעשות דברים בלואו דאש, אז כשאני אקרא את הקוד, אני יודע למה אני מצפה ומה אמור להיות שם. ומבנה תיקיות. אז זה דווקא דוגמה שלא הצלחתי למצוא לדוגמה, כאילו זה דבר שאפשר לעשות לחזור על עצמו, שלא הצלחתי למצוא דוגמה בקוד שלנו בפייתון, בחברות קודמות כן, אבל אז לא יכולתי לעשות סקרינשוט יפה. כשבונים קומפוננטות בווב, אחד הדברים שעושים זה שמבינים שאתה רוצה לבנות תתי קומפוננטות שהן קטנות יותר. ואז יש שאלה של איפה אתה שם אותם, אתה שם אותם בתיקייה, בתתיקייה, אם אתה קורא לתתיקייה fields, parts, components, elements, כאילו יש אלף דרכים שאתה יכול לקרוא לזה. ואם אתה מקפיד על הקונבנציה הזאת של parts, אז מאוד ברור מה יש בתוך התיקייה parts, כשאתה מסתכל על קומפוננטה. שזאת חוויה לכל מי שבנה פרונטנד, שאתה מסתכל על תיקייה ואין לך מושג מה יש בפנים, כי משתמשים בכל מיני מילים גנריות כאלה. אז בפייתון יש את המקבילים, API, modules, models, כל מיני שמות כאלה שחוזרים לעצמם אלף פעמים. לבחור אחד ולהתמיד בו ולהסכים על מה הוא אומר. עוד דברים שאפשר לעשות להם repeating, casing, snake case versus camel case, naming, אם אנחנו קוראים לזה generator, או builder, או creator, ומבנה התיקיות שדיברתי עליו. מה לא חזרתי עליו ברצף הזה של שקפים? כמו שקודם לא עשיתי סורטינג, מה פה לא עומד בסטנדרט הזה? זוכר, מי אמר קודם, לא רצו להגיד ולא אמרו, זה אתה, נכון? אוקיי, אז עכשיו יש לך הזדמנות, מה היה לא בסדר? אני יכול להגיד לך על האור. על האור, אוקיי, בסדר, סבבה. בקוד ריוויו, קומנט אחד. ניסיון אחר? אז זה לא סורטד, זה נכון, אבל אני שאלתי מה לא חזרתי על עצמי. אז מה שלא חזר עצמו זה איפה הכותרת, ואז זה באמת הרבה יותר קשה לקרוא ולעקוב. תדה, כסף, יופי. The religion of readability. מי שפה בחדר מגדיר את עצמו אדם דתי, שיאמר אני? כלום, אוקיי? יש כאן מישהו שעבר פעם בין tabs לספייסס? אף אחד? יופי, אוקיי, אני, אוקיי? ואתה עדיין לא אדם דתי? ככה, אוקיי, אז יופי, you get the drift. הסיבה שאני קורא לזה the religion, זה שאני חושב שכאילו התשובה להרבה מהשאלות על למה דווקא בצורה מסוימת, היא ככה. זה לא, לא דווקא עדיף צורה אחרת על צורה אחרת, על צורה מסוימת על צורה אחרת, אלא שמחליטים על משהו אחד, כולם עושים את אותו דבר, ואז בכל מקום בחברה זה מתנהג אותו דבר. כל מי כאן שנכנס לבית כנסת, לא בתוך ישראל, בחור, בעולם, לבית חבד, ופתאום ראה את אותם דברים שהוא מכיר מינוס פלוס מהבית, אמר, וואו, איזה מדהים שזה באותו דבר בכל העולם, תדמיינו שהייתה לכם את החווה אז בקוד, איזה קסם זה היה. אז זה אפשרי, אבל זה בתנאי שאנחנו מסכימים ללכת לפי החוקים של הדת הזאת. אז בג'אבסקריפט יש את הדוגמה של הטרנרי אופרטור, חבל שאין לי דוגמת פייתון טובה. אין דוגמאות פייתון. כי פייתון מושלמת. לא, זה חלק מהדת שלנו. זה חייב להיות. אני אתן דוגמה נגיד, האם אתה משתמש בבילטין פילטר ומאפ, לעומת ליסט קומפריאנשן. זה משהו שאתה דרכים, אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה, ויכוח שאנחנו מנהלים אותו בערך פעם בשבוע, ו... סבבה, יופי, תחשב על זה, מעולה. Theme, זה דוגמה דווקא לא רעה, כאילו על זה שלי יש דעה מאוד נחרצת, אז שוב, אפשר היה לעשות את זה בפייתון, פשוט יש כאן אלף שקפים, אז אתם תסלחו לי. משהו שקורה לא מעט כשבונים ווב, אז אתה בונה קומפוננטה שנקראת button, ואז אתה מתחיל להעביר למלא פרופים, אז color ו-right point ו-left rect, ואז כאילו בעצם הדבר הזה הוא מין arrow כזה, אז אני מעביר לו theme של אחד, שאחד אמור לייצג arrow, ו... אחד ה-themes שאני יכול לייצר, זה להגיד, רגע, זה חרה, כאילו, אולי אני אתן לזה, נכניס את זה לאיזשהו אינם, ואז כאילו הדבר הזה הוא אינם. זה שוב איזשהו כאילו קונבנציה שאנחנו משתמשים בה אצלנו, אפשר לעשות את זה גם בפייתון, עושים את זה הרבה עם פרופים של טייפ, כאילו כשאתה מעביר קלאס, ואתה אומר, זה מטייפ ככה. ואקסטנסביליות, אז דוגמה בשביל בני, מה טוב מאוד בעליון, ורע מאוד בתחתון, שהיה נפטר בפיילינט, אבל שהוא לאו דווקא חלק מהדאט של פייתון. אז סבבה, אז עכשיו השאלה היא, בני הזה, מה עדיף בעליון ופחות טוב בתחתון? חידה לבני ה-human compiler, מישהו אחר? יופי, פסיק, trailing comma. trailing comma הוא דוגמה מעולה פייתונית לזה שאתה יכול לייצר קוד שנראה מאוד דומה, אבל הרבה יותר קשה לערוך אותו. אז רק להגיד, כאילו הפסיק הקטן הזה הוא כאילו מבחינתי הריל MVP, והסיבה לזה היא שבדוגמה העליונה, אם אני רוצה להוסיף שורה, אני לא צריך להיות מודע לשער הקוד, ה-PR שלי יכלול רק שורה אחת ולא שתיים שאני משנה, הסיכוי שיהיה לי קונפליקט עם אנשים אחרים ירד פלאים, ובאופן כללי כאילו יצרתי פחות anguish וסיכוי למישהו שמתאבד וזורק את עצמו מהחלון בעקבות כאילו עוד PR ועוד קונפליקט ועוד ביל של 45 דקות. אז דיברנו על
מה המטרה, דיברנו בגדול על כאילו למה כדאי לעשות את זה, נתנו כמה דוגמאות כאילו לאיפה היה ניתן אם היינו טובים, אז כאילו היינו מייצרים מציאות כזאת, אבל עכשיו אתם אומרים, טוב, יופי, כאילו, הוא עובד באיזה חברה, הם עשו אקזיט, כאילו, כל הכבוד להם, והוא כאילו סיפר איזה מדהימים הם, אבל מה אני, איך אני ניגש לזה עכשיו בצוות שלי, אז זה מה שכאילו ההמשך, כאילו השקפים שאני בא להגיד עליהם כאן, והם, הרעיונות שלי, איך אפשר להתחיל להתעסק בזה, במינימום חיכוך. כמובן שאני יכול להיכנס לחדר עם אקדח, כאילו, כל האנשים, להגיד להם, תתחילו לכתוב קוד כמו שאני אומר, פתרון אחד, אני ממליץ נגד, והנה דברים שאני ממליץ בעד. אז קודם כל, לא להגיד למישהו מה לעשות, אלא ממש להראות לו. בקוד ריוויו אפשר להגיד לו תוסיף פסיק, או לתת לו שורה שהוא יעשה לה קונטרול C, קונטרול V, וזה יחסוך לו את הזמן, ויראה לו שאתם בעניין של לעזור לו. זה קוד ריוויו שאני חטפתי מהראש צוות שלי, והוא כאילו פשוט חסך לכאן הרבה מאוד עבודה, ואמר, ככה הייתי רוצה שזה ייראה. במיוחד, לדעתי, אם אתם סיניורים, אתם בכירים בצוות שלכם, זה חלק כאילו מהאחריות ולהראות שאיך כאילו אכפת לכם אנשים שתחתיכם. מפה, היום בקוד ריוויוס שלו, כבר שם דוגמאות קוד, שיגיד אני. מעולה. יתרה מזאת, בגיטלאב אתה יכול לכתוב את הדיפקור, רק לוחץ על הפסק. אז כמו שאפשר לראות מהסקרינשוט הזה, ולמרבה הצער וסיבה אחרת לחוסר שפיות שלי, אנחנו בביטבקט, אבל יכול להיות שגיטלאב זה עליון. יכול להיות. I don't know. שוב, דיון דתי, אני לא נכנס אליו. השטג בקטנה, יצא לי כבר כאילו לתת הרצאה הזאת, שאומרו, אנחנו עושים משהו דומה, אז השטג בקטנה הזאת, הדרך שלנו לתת קומנטים שהם ניטפיקינג, על דברים מאוד מאוד ספציפיים, אבל לשדר למי שנתת לו את הקומנט הזה, שלהגיד לו, אני איתך, אני מבין שזה מעצבן שאמרתי לך משהו קטן עכשיו, I get it, ובכל זאת כאילו, שנינו רוצים את זה, אז כאילו יאללה תזרום עם זה, זאת אומרת, זה ההבדל בין לצחוק על מישהו ולצחוק עליו באופן ספציפי, להגיד, הוא שוב עשה טעות, לבין כאילו להגיד לו, אנחנו ביחד בזה, בוא נתקדם. השטג בקטנה, אפשר להוסיף את זה פשוט לקומנטים שלכם, אתם יכולים לבחור מילה אחרת, אם אתם מעדיפים משהו אחר, אבל אני ממליץ על בקטנה. ולדבר על זה, כל מי שהיה בטיפול, מכל הסוגים שהוא יודע שזה חשוב, כל מי שהלך מכות בגן, כנראה שמע את ההצעה בצורה כזאת או אחרת, אז זה כנראה רלוונטי, ואני באמת מאמין שזה רלוונטי, גם לצוותי פיתוח שרוצים להכניס תרבות של קוד שאפשר לקרוא אותו, לדבר על זה, גם ביניכם, גם בפיארים, גם בפגישות צוות, זה נושא סופר לגיטימי. אני, כשבאים לדבר איתי על זה, אני מתייחס לזה ברצינות התאומית ביותר, ואני מציע גם לכם, שוב, אם אתם בכירים יותר בצוות, קחו את הנושא הזה מאוד ברצינות כשבאים לדבר עליו. אם אתם צעירים יותר בצוות, תגישו לנושא הזה ברצינות. תבואו עם דוגמאות, תבואו עם הצעות, תבואו עם כאילו כמה אפשרויות, תשאלו את עצמכם מה המחיר של לעשות את זה על הקוד בייס, כאילו, כל אחד והמקום שלו. סיכום. תמיינו, זאת העבודה שלכם, לא, כאילו זאת העבודה שלכם, זאת העבודה שלכם. תחזרו על פאטרנים, תעשו שוב ושוב את אותם דברים, כדי שיהיה צפוי ויהיה אפשר לדעת מה בערך עומד להיות שם, וכשקוראים את זה שלא יהיו הפתעות. שהקוד יהיה קרי, זה אחלה. זאת המטרה, שכל פיסת קוד תראה כאילו כתבתם אותה בעצמכם, ותהיו השינוי שאתם מעוניינים לראות בעולם. שאלות. כל מי שיש לו שאלה, שיגיד אני. או ירים את היד, זה גם בסדר. סבבה? אם אתם רוצים לעבוד איתי, או אתם רוצים לקבל את השקופיות, אתם רוצים לשלוח לי כאן שאלות. אז זה היה השקף השלישי, אפרופו שאלות מצוינות. זה. פשוט זה הדבר שאמרתי, אני סופר מסכים, יש דברים שאי אפשר לאכוף. כמו נגיד קונבנציות שמות, כאילו קייסינג, כל מיני דברים כאלה. פריטייר, פריטייר היו וכאלה. אז אני, לי לא יצא לעבוד איתם, ובפעם הראשונה שעשיתי את זה שאלו אותי על זה, הלכתי ובדקתי, ואנחנו עכשיו כזה בדיון אצלנו, האם להשתמש בזה או לא. תורנות, חסרונות, כאילו. בעולם הפייתון היום מקובל להשתמש בבלק שפשוט מסבר לך את זה, וזה כאילו, עדיין יש אליו ביקור. ברור, אבל... זה רק אומר שהוא גם עושה משהו. יש לי שאלות שלא מחליף לכם את הקייס. אוקיי, עוד שאלות? מה דעתי? תלוי איפה. סטרינג ליטרל בגדול, מרכאות. צ'וקויים, יש מקרים שצריך, בעיקר דברים שהם אינטר-אופרבלים. אבל למה זה משנה? לא קורה שאתם מגייסתם, לא קורה שגייסתם איזה מישהו שהוא... אין, הוא יודע איך צריך לעשות את הדברים, וזה בניגוד לקונבנציה. אז יש לנו חוויה מאוד, כאילו החוויית פול ריקווסט הראשונה שלך היא, אני רוצה להגיד שהיא טראומטית, כי אנחנו יודעים את זה, ואחד הדברים שאנחנו עושים שבפול ריקווסט הראשון, יושב איתך בן אדם, ולפני שעשו לך קומנטים,
יושב איתך ועובר איתך על הקוד ביחד. קוד ריוויו, hands on, כאילו, כמו באלף הקודם, אבל הוא hands on לנפש שלו הרבה יותר מאשר הוא לקוד. זאת אומרת, הקוד יהיה סבבה, אין לי ספק, אבל שיהיה אפשר לנהל את כל הדיון הזה, ויהיה אפשר להסביר, זה מה שאנחנו עושים פה, ללהלה וכן הלאה. נתתי את ההרצאה הזאת פה במיטאפ אחר, אז יש וידאו שלי נותן את ההרצאה הזאת, וזה חלק מהאונבורדינג, ובדרך כלל הם רואים את הוידאו הזה לפני שהם פותחים קוד ריוויו, ואז הם יודעים שזאת הדעה, ואז הם כאילו באים לזה כבר עם איזושהי כאילו תפיסה למה זה חשוב וכן הלאה. כן, אבל זה עדיין, אתה אומר לי, ליג'ן זה יותר אסתטיקה, אני רואה את זה, כאילו, יש אנשים שיגידו שזה קוד יפה ושזה קוד יפה. אני מסכים, אבל לכן, אני חזרתי למה שאמרתי, לא נורא חשובה לי קונבנציה מסוימת, חשוב לי שתהיה קונבנציה. בסדר, אז אתה זונה, אבל כאילו, אני רגע, שנייה, שנייה, רגע, זאת מילה שלא מקובלת עליי. סליחה. זאת מילה, לא, זאת מילה שלא מקובלת, כאילו, זה לא מצחיק, זה לא, זאת מילה שהיא איננה לגיטימית מבחינתי בלקסיקון, בטח לא בתור מילת גנאי. אז תחשוב רגע מה ניסת להגיד, ותבטא את עצמך בדרך שהיא איננה מעליבה אנשים שלא הגיעו להם. אתם משתמשים בקונפיגרית? אני לא מכיר. זה למעשה קונבנציה להגדיר, כלומר, לכל אדיטור, האם טאבים... אנחנו לא משתמשים, אנחנו לא משתמשים, ואני לא מכיר, ואני אשמח להכיר. באמת? בני, אתה רוצה לשאול שוב? אני מצטער שקטעתי אותך. לא, אני מבין שאתה לא הגעת לבעיה, כי לא אכפת לך איך הקוד נראה, כל עוד שכולם יראה אותו דבר. אכפת לי מאוד. שכן אכפת להם איך הקוד שלהם נראה. אכפת לי מאוד. יש לי את הדעות שלי, אני לא אמרתי שאין לי דעות שלי. מבחינתי בהרצאה הזאת, מה שאני בא להגיד, זה, אני לא בא לעשות אדבוקציה לדרך מסוימת. אני בא לעשות אדבוקציה לזה שתהיה דרך. כן, מה שאומר זה שיהיו אנשים שלא מסכימים לדרך, ואתה תכפת. תכפה עליהם, נכון. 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 אני גם אכפיע שאנשים שיגיעו כאילו, בוא נעשה ניסיון. מי פה יצא לה להיות בצוות שכולם היו מאושרים על החזון הטכנולוגי של הצוות שלו? איפה? מי אמר אני? מישהו אמר אני ושמעתי זה היה כזה חלש? מי זה היה? אני סקרן, אני רוצה להצטרף לצוות הזה? זה מעלת שבאדם אחד. אה, וואו. Here we go. אתה, אחד. זה היה טוב? זה היה... זה היה כיף? מדהים. ואתה עדיין שם? לצערי נפרדנו לפני שנתיים ומשהו. אוקיי, אז זה יוצא דופן אחד. כאילו, אני מסכים איתך, אני פשוט אומר, ויכוחים הם חלק מהעבודה. כאילו, הבעיה שאתה... בוא נצטרך את זה אחרת. הבעיה שאתה מעלה שבסוף תיבחר דרך אחת ואנשים שלא יסכימו איתה, היא בעיה אמיתית. אבל זה רק... כלומר, כל מה שהצגת הוא רק חלק קטן מהעבודה. כלומר, אני לא יכול לדעת מה... כלומר, אתה... אני עדיין התקשרו אליי אם יצאתי לחופשה עם כל מה שהסכמנו עליו זה סטייל. אז הרבה מהדברים שדיברתי עליהם הם אינם סטיילים, הם איזשהם רעיונות, נגיד לחזור על עצמך, ויש, זה תקף גם לדיזיין פאטרנס, זאת אומרת, אפשר לבחוש דיזיין פאטרנס שיש להם יתרונות חסרונות, בהרבה מקרים ההבדל בין שני הדברים הוא לא מהותי, ועדיף, במקרה כזה, אני הייתי מעדיף לבחור דיזיין פאטרן, שכבר יש לו אותו מקומות אחרים בקוד. והרבה פעמים אנשים אומרים, לא, סוף סוף יצא להשתמש במשהו נדיר, אני רוצה דווקא להכניס אותו. אז אני אגיד, זה נגיד דוגמה שהיא בהמשך לעקרונות שדיברתי עליהם כאן, וגם אני מסכים שלא פתרתי את כל הבעיות בהרצאה של 20 דקות. תודה רבה, לילה טוב.